עד סוף הסרטון אתם הולכים לראות איך לייצר דף נחיתה שנמצא ב-URL פומבי שכל אחד יכול לגשת אליו, שנראה ומרגיש ברמה גבוהה, ויש בו טופס להרשמה לוובינר. אני רוצה להירשם, אח שלי, זה המייל שלי, אני שומר מקום, והדבר הזה יהיה מחובר לדאטאבייס שאנחנו נוכל לראות את כל מי שנרשם לוובינר שלנו. אז בואו נתחיל. אנחנו הולכים לבנות את הממשק עם React, את ההרשמות אנחנו נשמור בסופרבייס, ובסוף נעלה הכל לוורסל ונקבל לינק שאפשר לשלוח לאנשים. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות, זה ליצור תיקייה לפרויקט שלנו. ואני בחרתי לעשות את זה בטרמינל, כי חשוב לי שלא תראו רק VS Code, אלא גם קצת תכירו איך עובדים עם טרמינל, וזה מאוד פשוט, אל תפחדו. אז בשביל לפתוח טרמינל, קודם כל, אם אתם במק אפשר לפתוח טרמינל, אני משתמש בטרמינל שנקרא Warp, ובווינדוס או בפאורשל אפשר להשתמש, או ב-CMD, זה די אותו דבר. אנחנו הולכים לייצר תיקייה, אז בשביל לייצר תיקייה אני כותב mkdir, ונקרא לתיקייה שלנו landing page live URL, אנחנו הולכים להיכנס לתיקייה, cd זה פשוט פקודה שאומרת תיכנס לתיקייה, ומפה אני כן רוצה לעבור ל-VS Code, סתם רציתי שקצת תרגישו איך זה לעבוד עם טרמינל, ומפה אני לוחץ F1, כותב open folder, ופותח את התיקייה החדשה שלנו שנמצאת ב-landing page live URL. אז הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לייצר פרויקט, מאוד מאוד פשוט, אני אפתח טרמינל פה, זה בדיוק כמו הטרמינל הקודם שראינו, אפשר גם לעשות את זה עם Cloud Code, אבל חבל על הטוקנים. אז אני מדביק פה פקודה, npm create vit latest עם טמפלט של React, פקודה שאפשר למצוא באינטרנט, וכל מה שהפקודה הזו עשתה זה להתחיל פרויקט חדש, היא יצרה את כל הדברים האלה והריצה את הפרויקט. אם אני אלחץ פה, אפשר לראות שיש לנו פרויקט דיפולטי של React עם Vite. עכשיו, חשוב לציין שאת הדבר הזה אפשר לעשות גם ב-HTML רגיל, בלי React ופריימוורקים כאלה ואחרים, אבל ברגע שאנחנו משתמשים בפריימוורק כמו שצריך, זה נותן לנו את האפשרות לתחזק ולהרחיב אם נרצה ולייצר כמה דפי נחיתה במקביל, ובעצם להמשיך לתחזק את הפרויקט הזה לאורך זמן ולא משהו חד פעמי. ועכשיו בואו נבנה את דף הנחיתה שלנו. הכינותי מראש פרומפט, כל מה שאני רוצה זה איזשהו polished, responsive, RTL landing page, איזשהו דף בעברית, בשביל וובינר לאנשים אני רוצה לעזור להם לייצר מוצרים איכותיים בעזרת AI. יש לי פה כל מיני requirements. אם אתם רוצים לקרוא את כל ההוראות, אז תעצרו את הוידאו, אני אגלול פה עד הסוף. אפשר לראות שכרגע בשביל התכנון אני עובד עם פייבל, אחרי זה אני אעבור לאופוס, כדי שזה לא יעלה לי יותר מדי כסף, ואני עובד בפלן מוד. אוקיי, אז הוא סיים, בואו נראה מה הוא בנה לנו. אז יש לי פה דף נחיתה עם איזשהו קופי שיצרתי בעזרת ChatGPT, הבאתי את זה לקלוד, עם הפרומפט שראיתם, וזה מה שהוא יצר. מה שחשוב פה זה שיש לנו את התיבה הזו כדי למלא את השם שלנו ואת המייל. עכשיו שימו לב, אם אני שם מייל לא נכון, הוא מבקש אפילו כתובת תקינה, בוא נשים איזושהי כתובת תקינה, ונרשמת בהצלחה. עכשיו כרגע הטופס רק מעמיד פנים שהפרטים שלי נשלחים לאנשהו, אבל תכלס הם עדיין לא. השלב החשוב זה לגרום להרשמה הזו להגיע למקום שבו אני, בתור זה שמעביר את הוובינר, אוכל לראות מי נרשם. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה, ולפני זה אני אשמח אם אתם אוהבים את הסרטון, תעשו לייק, תשאירו תגובה, תירשמו, בואו נמשיך. בשביל לשמור את הרשומות שלנו, אני הולך להשתמש בסופרבייס, שכל מה שזה עושה בסך הכל זה איזשהו שירות שנותן לנו גישה לדאטאבייס שנקרא פוסטגרס. ואיך אנחנו עושים את זה? בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות, זה לייצר טבלה, שתשמור לנו את הרשומות שלנו. אז אני עובר פה ל-SQL Editor, אני עושה copy paste לסקריפט שכתבתי מראש, אתם יכולים לראות אותו פה, ואם אתם רוצים את הסקריפט הזה כדי שתוכלו לעשות copy paste, אז אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה, הלינק פה בתיאור של הסרטון, ואני אשים את המדריך המלא שם. וכל מה שאנחנו עושים פה זה מייצרים איזושהי טבלה עם אימייל, שם של הנרשם, מתי הוא נרשם, ואיזשהו וידוא שהמייל הזה תקין ושהשם תקין. זה כל מה שהוא עושה, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, ובואו נריץ את הדבר הזה. ועכשיו שאני אעבור לטייבל אדיטור, אפשר לראות שיש לנו טבלה חדשה שנקראת Webinar Signups, שזה בדיוק מה שיצרנו ב-SQL שלנו, אני רגע אחזור אליו,
אפשר לראות Create Table Webinar Signups, וכמו שאמרתי, יש לנו פה עמודה אימייל, עמודה שם, ומתי המשתמש נרשם. וכרגע זה ריק. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה לחבר את דף הנחיתה שלנו לטבלה הזו, וכל פעם אחרי שמישהו יירשם, אנחנו הולכים לראות את ההרשמה שלו בטבלה הזו. עכשיו, נקודה חשובה שקשורה באבטחת מידע, זה שאם אתם שמים לב, הוספנו פה איזשהו RLS policy, שכל מה שזה אומר זה איזושהי הגדרת אבטחה, אני אלחץ על זה, שאומרת שמי שבא מאזור שהוא פאבליק, זאת אומרת בלי שם משתמש וסיסמה, יכול אך ורק להכניס רשומות לטבלה. כי בעצם מי שהולך להיכנס לדף נחיתה שלנו הוא לא מחובר עם איזשהו משתמש, הוא מישהו אנונימי, ולכן אנחנו צריכים לתת לו הרשאה להוסיף רשומה, וזה בסדר. אז הוא יוכל להוסיף רשומה, אבל הוא לא יוכל להיכנס מרחוק ולמחוק רשומות, או לקרוא את שאר האנשים, את שאר הרשומות של האנשים שנרשמו ולקבל את המיילים שלהם. אז זה מאוד מאוד חשוב, וצריך לשים לב לדברים האלה. השלב הבא זה לחזור לטרמינל שלנו ב-VS Code, ולהתקין פלאגין של סופרבייס. אני עושה copy-paste לפקודה, שוב זה יהיה בקבוצה, בקהילה השקטה בוואטסאפ, אז לא לדאוג. כל מה שזה עושה זה מתקין פלאגין שעוזר לנו להתחבר לסופרבייס. השלב הבא זה לייצר קובץ חדש שנקרא .env.local, שכל מה שיש פה זה השם משתמש והסיסמה לסופרבייס, לחיבור. שימו לב, הדבר הזה הוא לוקלי, הוא לא הולך לגיטהאב, אני לא שם אותו בטעות פה בצ'אט שלנו, כי כל מה שאנחנו כותבים לצ'אט בסוף הולך לווב, ואנחנו לא רוצים לחשוף את הסיסמאות שלנו. אז אני רגע אשים את השם משתמש והסיסמה שלי, ונחזור. כדי לראות את ההגדרות חיבור שלנו, אנחנו הולכים לסופרבייס, עושים קונקט, בוחרים פה React, ולמטה אנחנו מעתיקים, אתם רואים את ה.env, מעתיקים את מה שיש לנו פה, לחיצה פה, מעתיקים לקובץ, וזהו, שוכחים מזה. אחרי שעשינו את זה, יש לנו פרומפט נוסף, שכל מה שהוא עושה, זה להגיד ולהגדיר איך אנחנו שומרים את המיילים של מי שנרשם לוובינר שלנו. אני אריץ את זה, ואנחנו נחזור עוד רגע ונראה מה הולך. אוקיי, זה סיים, בואו נראה אם זה עובד. אני ממלא פה את השם שלי, את המייל שלי, אני רוצה לשמור מקום, זה שולח, נרשמת בהצלחה. בואו נעבור חזרה לסופרבייס, ושימו לב, אנחנו יכולים לראות שנרשמתי עם רועי שביט, hello@gmail.com, וכמובן שאם אני ארשם עם אותו המייל, אז לא יהיו פה כפילויות, כי שימו לב לסימון הזה, primary key אומר שלא יכולה להיות בגדול, לא יכולה להיות כפילות על השדה הזה, ולכן כל אחד יכול להירשם פעם אחת. בואו נראה את זה. אני נרשם עם אהלן, hello@gmail.com, אני רוצה לשמור מקום, כתובת האימייל הזו כבר רשומה, נתראה בוובינר. וכמובן שפה אין לי כפילות. מדהים. עכשיו יש לי פה בונוס, איזשהו פרומפט ישפר עוד יותר את הטופס, אז שוב, אם אתם רוצים את הפרומפט הזה, זה יהיה בקהילה השקטה, הלינק בתיאור. ומה שזה עושה, זה פשוט מבקש ממנו לשפר Prevent Accidental Double Submission, Keep Labels and Messages Accessible, לשפר כל מיני דברים שקשורים בטופס עצמו. עכשיו, כרגע עמוד נחיתה שלנו הוא לוקלי, אנשים לא יכולים להתחבר אליו חוץ ממני, והשלב הבא זה להעלות אותו לוורסל כדי שאנשים יוכלו להתחבר אליו, ובשביל זה יש כמה שלבים. נקודה הראשונה היא npm run build, זה בונה את הפרויקט שלנו לוקלית, כדי שנוכל להעלות אותו לוורסל. הפקודה השנייה היא npx versal link, הפקודה הזו תעזור לנו לחבר את הפרויקט לוורסל, היא תבקש מאיתנו לייצר פרויקט חדש, אני עושה enter, בגדול אני מקבל את הדיפולטים, ומה שהוא עושה זה בעצם להוריד לנו את השם משתמש והסיסמה לוורסל, לאותו קובץ env local, שראינו מלפני רגע עם סופרבייס. הפקודה הבאה היא npx versal -prod, זה פשוט פקודה שאומרת לו, תעלה את הבילד שיצרנו בפקודות לפני זה, ותעלה את האתר שלנו לוורסל, כדי שאנשים יוכלו להיכנס אליו. שימו לב, יש לנו פה את הלינק שלנו, נלחץ עליו, והאתר לא נפתח. למה הוא לא נפתח? כי אם אני אלחץ F12 ואלך לקונסול, אפשר לראות שיש לי פה שגיאה, שה-Supabase URL is required. זה אומר שאנחנו צריכים ללכת לוורסל, ללכת לפרויקט שלנו, בחיפוש אני עושה environment variables, ואני צריך לייצר משתני סביבה, הנקודה env.local, גם בוורסל, כי אמרנו, אנחנו לא משתפים את המשתני סביבה האלה עם אף אחד, אז הם לוקלית אצלנו, אבל עכשיו אנחנו צריכים שהם יהיו לוקלית, כביכול,
בוורסל. אז זה מה שאני הולך לעשות, אני ב-environment variables, add environment variable, key, vit, supabase URL, מעתיק בדיוק מהקובץ של הנקודה env, עושה save, עושה עוד אחד, אותו דבר, copy, paste, save, ועכשיו אני צריך לעשות עוד פעם deploy, מה שעשינו קודם, ואני חוזר לטרמינל, עושה חץ למעלה, npx versal prod, כדי לעשות deploy מחדש לקוד שכבר עשינו, פשוט אני רוצה שהשרת יעשה ריסטארט, כדי שהוא יקבל את הפרמטרים שהעתקנו מהנקודה env, נקודה local. עכשיו בואו נפתח את האתר שלנו, ודף הנחיתה שלנו זמין ב-URL שהוא פומבי. ואם אני אשים פה שם מלא, מה נשמע אח שלי, הכתובת זה הכל בסדר.com, אני רוצה לשמור מקום, נרשמת בהצלחה, נחזור לסופאבייס, ונראה שנרשמנו בהצלחה. אז יש עוד המון דברים שאפשר לעשות, כמו דומיין, מותם אישית, שליחת מייל לאנשים שנרשמו, ישירות עם הזמנה לזום, חיבור למיילצ'ים, פלקיט, או למערכת דיוור אחרת, לייצר מערכת ניהול למי שנרשם, אנליטיקות, לראות כמה אנשים נכנסו לדף, לעומת כמה אנשים נרשמו, להוסיף קפצ'ה כדי שבוטים לא יספימו לנו את הטופס. זה הבייסיק והמינימום ההכרחי כדי להרים עמוד נחיתה ברמה גבוהה.